חברים, אני שמח להזמין אתכם להצטרף אליי לסדנת אפייה בנושא אפיית מאפי שמרים ולחמים ללא גלוטן. לי קוראים עדי, ויחד נעבור על הרבה מאוד חומר תיאורטי ומעשי. הבטחתי לעצמי שאני לא מוכן יותר שלאופים ביתיים יהיו סימני שאלה או תעלומות בעולם של אפייה ללא גלוטן, בעיקר בכל מה שקשור לבצקים. הסדנה זמינה גם בפורמט דיגיטלי, למי מכם שאוהב ומעדיף ללמוד לבד מהבית, אבל אני גם מקיים סדנאות מעשיות למי שמעדיף להיפגש יחד ולראות הדגמות חיות. במהלך הסדנה תלמדו כיצד לאפות מאפי שמרים ללא גלוטן מקמחי מקור בלבד. כלומר, לא יעשה שימוש בתערובות קמחים קנויות, כדי שתוכלו לשלוט בעצמכם בבחירת חומרי הגלם וגם בערכים התזונתיים של המאפים שאתם מכינים בבית. הרעיון מאחורי הסדנה הוא לא ללמוד מתכון אחד מוצלח או שניים וללכת הביתה, כי באופן אישי חשוב לי שתצאו מהסדנה עם כמה שיותר ידע, ערך וכלים. אנחנו נעבור על הרבה מאוד חומר תיאורטי, מידע וטיפים שהם קריטיים להצלחה, שהרבה פעמים לא שמים עליהם דגש. אני רוצה להראות לכם איך אפיית מאפי שמרים ללא גלוטן יכולה להיות כיפית ומענה ברגע שמבינים איך קמחי המקור מתנהגים בנפרד ואחד עם השני. ואני מקווה שתגלו שבכל מה שאני הולך ללמד אתכם יש הרבה מאוד היגיון, ותאמצו חלק מהידע הזה בפעם הבאה שאתם מופיעים בבית. זה אחד הפרויקטים הכי גדולים שיצא לי לעבוד עליהם באופן אישי, וגם אם השתתפתם בעבר בסדנאות אפייה ללא גלוטן, אני בטוח שהידע שתרכשו מהשתתפות בסדנה זו יתרום לכם הרבה, ובעזרתו יתווסף עוד כלי לארגז הכלים שלכם להתמודדות עם אפיית מאפי שמרים ללא גלוטן בבית. אז אני מזמין אתכם ללמוד הכל על עבודה נכונה עם קמחי מקור ללא גלוטן. פרטים נוספים תוכלו למצוא בתיאור הסרטון ובאתר שלי, בעמוד הייעודי של הסדנה, ואני מזמין אתכם להיכנס ולקרוא את כל המידע שמופיע שם. אז תרגישו חופשי לפנות אליי עם שאלות בכל דרכי יצירת הקשר הקיימות, ואשמח לפגוש אתכם בקרוב בסדנה.